אתמול בערב, כאשר נמצאתי בגדה המערבית של התעלה, התחבטתי בשאלה כיצד להקליט את הפסקת האש. שכן, כאשר האש נפסקת ושוררת דממה, אין בעצם מה להקליט. האש לא נפסקה, ולכן היה מה להקליט. ובחצית השעה האחרונה שלפני המועד שקבעו המצרים, הומצרה לא הרחק מאיתנו אש תופת ממש. נראה היה כי המצרים חפצים לרוקם במהירות את מאגרי התחמושת שברשותם. בהתקרב השעה היהודה, היינו בטוחים כולנו לראות מה יקרה. וכאשר הצביעו בחוגי השעון על השעה 6:49, ומטחי האש המצרית לא פסקו, אפשר היה לראות על הפרצופים ולשמוע מסביב תערובת של הבאות ברגשות, אכזבה, דמעות, הבאות בנוסח אמרנו לכם, עוד נראה להם וכו'. באותו רגע ממש פתח מישהו את הטרנזיסטור, וברקע נשמע קולה של קריינית רדיו קהיר שהודיע בעברית עילגת כי בעוד 5 דקות תיכנס לתוקפה הפסקת האש עליה הכריז הנשיא סאדאת. שוב עברו 5 דקות מתוחות ושוב לא השתנה דבר. אסור להאמין לגוי אפילו 40 שנה בקבר, פולט בכעס אחד מנהגי היחידה, והכל פורצים בצחוק משוחרר. מאוחר יותר שררה בכל זאת רגיעת מה באזור בו שהינו, אולם מקץ שעות מספר חזר הכל והיה כפי שהינו כבר 18 ימים. אש ואש נגדית, שמיים בוהקים באש לבנה עם יציאות הפגזים מן הקנה, והאדמה בוהקת באש אדומה עם הפגיעות במטרות. כך היה בלילה, כך בשעות הבוקר המוקדמות, וכך אף עתה בשעות הבוקר המאוחרות יותר, כאשר אני, המצוי לצורך ההזרה של דברים אלו בשינה המזרחית של התעלה, יכול לשמוע מרחוק, כדי להתוצצוי.